כתבתי, אני נורא נורא מתרגשת. השבוע פרסמתי טור בבלוג שלי על הספר אל מול הלילה של סופרת צרפתיה דלפין דה אביגן. אחרי הרבה התלבטויות נתתי לטור את הכותרת אל מי אפשר לזעוק. דלפין דה אביגן כתבה ביוגרפיה, אולי בעצם רומן, על אימא שלה. ניסתה לפענח את מחלת הנפש ואת ההתאבדות שלה. לאורך הטור יותר מאשר רמזתי עד כמה אני מבינה את הסוד של האימא של הסופרת, לוסיל. שבעצם לא היה סוד, כי היא סיפרה אותו לבני המשפחה שלה. היא הייתה ניצולת גילוי עריות. האבא שלה, שהיה אדם מקסים, כריזמטי, שופע וחברותי מאוד, פגע בה. לוסיל ניסתה כאמור לדבר על כך עם בני המשפחה שלה, אבל הם הגיבו בדרך המוכרת ביותר. התעלמות, התנקרות, הכחשה. כדי לא לאבד את בני המשפחה שלה, לוסיל חזרה בה ממה שסיפרה. ואז השתגעה, ובסוף התאבדה. בספר אל מול הלילה, ביתה של לוסיל משמשת לפה, מספרת עליה, מדברת בשמה. ללוסיל זה כבר לא יכול לעזור. כתבתי 10 ספרים. רק לשלושה מהם נערכה השקה. לשירה בירושימה, ליופי ליופי לי, ועכשיו למה המים יודעים על צמא. וחשבתי על זה שאולי זה לא מקרי. אולי זה כי שלושתם בעצם נוגעים באותו עניין. במה שדלפין דה אביגן סיפרה על החיים של אמא. בשירה בירושימה, שירה כמו לוסיל, אמא של דה אביגן, מתאבדת. גם היא נפגעת גילוי עריות. וגם היא עדיין לא מספרת על כך לאיש, רק לעצמה בסיפור שהיא כותבת, ובו הסוד נחשף. הספר שאחריו, יופי לי יופי לי, מסתיים בחסד. הדוברת שפונה אל אמה ומדברת על מה שהיא חשה כנפגעת, פוגשת את אהוב ליבה, ובזכות האהבה שלהם היא מדברת, מספרת, מתחזקת ומתחיה. כולכם, אני מאמינה, יודעים שתיאור האהוב שבספר מתבסס לחלוטין על אריק. האדם הנדיב, האדים, הטוב ביותר שפגשתי אי פעם. חלקכם יודעים משהו על היופי של האיש הזה, שהגורל לא היטיב איתו. אבל למרות הכל הוא עומד מולו בתעצומות נפש שלפעמים אני מתקשה לקלוט. אבל אני לא בטוחה שמישהו יכול באמת לדעת כמוני עד כמה הלב שלו רחב ובאלה עוצמות הוא ניחן. כמה הוא ישר ואמיתי, תמיד ועד הסוף. אריק הוא אדם שמפיץ סביבו אור. רוב הזמן הוא חושב על הזולת. איך להיטיב עם קרובים וגם עם רחוקים, עם אהובים ועם אנשים שהוא אפילו לא מכיר. כל כולו טוב, נדיר ויוצא דופן. ואני זכיתי להיות קרובה אליו. אריק מאפשר לי להיות תמיד אני. בזכותו יכולתי לדבר, לזעוק כשהיה צורך, לבכות כשלא הייתה ברירה. ושלושת הספרים האלה שערכנו להם ביחד השקה, הם הדיבור. אני אסירה תודה לכל מי שהשתתף בערב. לצביקה ניר, שמעשיר את עבודת הסופרים באין ספור פעילויות, ברצון טוב ובנדיבות אמיתית. למשוררת הנפלאה, אנה הרמן, עורכת הספר. היום שבו הבנתי שאיתה אעבוד, היה חלום שהתגשם. כבר שנים שאני עוקבת בהערצה אחרי הכתיבה שלה. ואני חייבת לספר לכם שאנה עורכת בחסד, לא פחות מכפי שהיא כותבת נפלא. גם זה קשור בנדיבות וביכולת וברצון להעניק מהאור שלה. תודה למולים של הספר, עמית ומיכה. העבודה איתכם הייתה נפלאה.
אתם כל כך נעימי הליכות, מדויקים, נחמדים, קואופרטיביים, והרגשתי איתכם כל הזמן שאני בבית אוהב וחם. תודה לפרופסור אורלי בנימין. זכיתי להכיר אותה בזכות האדם שמכיר אותי הכי הרבה שנים ושעדיין נוכח בחיים שלי, דוקטור עירית. עירית האהובה שלי ואני חברות בערך מגיל 12. ואורלי הייתה המנחה שלה לדוקטורט. עירית במדיבותה הכירה בינינו, והידידות שצמחה איתה ועם עוד שני חברי קבוצת השמאלנים בסמך, כמו שאנחנו מכנים את עצמנו, אנחנו כנופיה, מעשירים את החיים של כולנו. תודה לדוקטור דינה בן ציון, קטן בן ציון, שאיתה יש לי סיפור ארוך ומורכב, שתינו יודעות, אבל אני לא אדבר על זה היום. הדברים שאמרת מאוד ריגשו אותי. תודה עצומה לשושי שמיר, שיש לה חלק חשוב יותר מכפי שאפשר להעלות על הדעת בעצם העובדה שאני כותבת. בזכותה בעצם חזרתי לכתוב, בגיל 30 ומשהו, אחרי הפסקה ארוכה מאוד, אחרי שכבר חשבתי שוויתרתי על העניין. היינו שכנות בקיראון בתחילת שנות ה-80, וסיפור שלה שלובה הביאה לי, לובה גם כאן, הסעיר אותי, ופתח אצלי חסימות מסוגים שונים. הנוכחות שלך כאן מאוד משמחת וחשובה לי. תודה ליהודית שריר, חברה אהובה וקרובה, שהסכימה לקרוא שניים מהשירים שבספר כל כך יפה. כל כך יפה את קוראת. תודה מיוחדת ועצומה לשלוש נשים צעירות, דנה רוזנבאום שהקריאה, ענבר לפני ששרה את השיר שתום חודורוב הלחין, וניצן ורדי שהפליאה להלחין ולבצע שלושה שירים מתוך הקובץ. דר, ניצן וענבר, וגם תום, היו תלמידים שלי כשעדיין לימדתי בתלמה ילין. המפגש עם הצעירים האלה שכבר אז היו אומנים בתחילת דרכם והיום הם אומנים ממש, הוא אושר וזכות שקשה לתאר אותם. אמנם הייתי אז המורה והם התלמידים, אבל תמיד ידעתי שאני יכולה ללמוד מהם לא פחות ממה שהם יכולים ללמוד ממני. ההזדמנות לשתף איתם פעולה בתחום שבו הם מצטיינים, הייתי אומרת מבריקים, היא שמחה שאין כמותה. התגובות של כל התלמידים לשעבר שפניתי אליהם בהצעה להלחין, לקרוא או לשיר, היו כל כך נוגעות ללב, כל כך משמחות, ומה שהם יודעים לעשות אתם ראיתם ושמעתם. אני כל כך גאה, כל כך אסירה תודה, וכל כך מחכה לראות לאן עוד התפתחו. תודה לכם, ותודה מקרב לב לילדים שלי ולילדים שלהם. הספר הקודם הוקדש לארבעת הגדולים, מאי, איתמר, אלון ועמיתי, והנוכחי לאייל, שהשיר הראשון בו, עלה, נכתב בהשראתו. ותודה מעומק הלב לכולכם, לכל מי שהגיע לכאן הערב, למרות הגשם, כדי להשתתף איתי בשמחה של ההוצאה של הספר. תבורכו.